צ'אק ברי הלך לעולמו 90, ו... בין נכון, 90. והעיתונאי הישראלי דודי פטימר ראיין אותו ממש לפני חודשים אחדים. בוקר טוב דודי. בוקר טוב נתיר. אתה ראיינת אותו, שוחחתם בכלל לדבר עם אגדה כזו, ומה הוא אמר לך בשיחה האחרונה שלכם? שמה, השיחה הייתה קודם כל לרגל יום הולדתו ה-90, שיחה לא מזמן, והאמת שלקח לי איזה חצי שנה כדי להשיג איתו שיחה בטלפון. דיברנו על שלומו, על איך להיות מייסד רוק אנד רול, ותמיד אמר לי שכשהוא עומד, כל זמן שהוא עומד על הבמה, עדיין מנגן את המוזיקה שלו, הוא יודע שהכל בסדר איתו. למעשה הוא גם סיפר לי על האלבום החדש שהוא עמד להוציא. והנה כבר בבין 90 ומה שנקרא כבר לא אימנו, אז יש תוכניות לחוד ומציאות לחוד. כן, זהו בדיוק. אבל מבחינתו הוא היה בריא, כאילו עד יום האחרון הוא היה בריא מאוד. אז מה שנקרא, בשיחה האחרונה אתה אומר, דרגשת את צ'אק ברי כמו שאנחנו זוכרים אותו. צ'אק ברי בסיט תפארתו. הוא אמר לי האמת שככה ברעיון, האמת שזה... אז במשפט האחרון, כי נגמר לנו הזמן... טוב, אז הוא לא אמין שהוא יגיע לגיל 40, בסוף הוא יגיע לגיל 90. אז הנה, לא אמין שיגיע לגיל 40 מגיל 90, ודודי פטימר, עיתונאי ישראלי ששוחחת... לך אין תוספת, נתיב, חייבים לסיים. תודה רבה, חייבים לסיים, אז בוקר טוב לכם כאן. תודה לך.